שלום וברוכים הבאים, תודה שבאתם, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, תודה שאתם איתנו, זה לא מובן מאליו בעינינו, תראו מי התקבצו ובאו, במיוחד בשבילכם, לימור סמים מיאנדרש! ג'וש לא מוחא לי כפיים, זה אין, זה מחכה. ג'וש, תמחא כפיים, מה יש לך? תגיד, גם בממשלת אחדות הוא לא מוכן, זה לא יעזור. הוא לא יכול לצאת מהסטריאוטיפ, מה קורה? אני מוחא כפיים לדוקטורים, אנשי רפואה, הם עכשיו נמצאים בחזית. בסדר, סך הכל נראה לי קרו כמה מהלכים דרמטיים. כן, יש קורונה, היה יום השואה, יש ממשלה, יש זה, לפיד דיבר, גנץ דיבר, נדבר על כולם, בסדר? טוב, יאללה, בואו נתקדם. ג'וש בריינר המכונה יהושע! ערב טוב. מה קורה? את לא מוחאת? אני לא מוחאת כפיים לעיתונאים מהארץ. כן. מה? האמת היא, אני עוד לא יודע איך לאכול את כל הממשלת האחדות הזו, כי אולי כי לא מדובר בממשלת אחדות, אלא פשוט בעוד ממשלה של נתניהו, שנותנים לאדם שהוא נאשם בפלילים, בשלושה כתבי אישום. השמאל על סף קריסה, אגב. אולי הדמוקרטיה גם מתה. אני רואה את הרשתות החברתיות, אני רואה מה שקורה בטוויטר, בפייסבוק. יכול. וראיתי את יאיר לפיד, בוא, צריך... ראיתי את יאיר לפיד. אני עכשיו מבין למה צריך כל כך הרבה מכונות הנשמה, אנשים קורסים. השמאל בדיכאון פוליטי. אני דווקא חושב שיאיר לפיד דווקא עכשיו באמת זו הזדמנות האמיתית שלו למצב את עצמו, כמנהיג האמיתי של המחנה מרכז שמאל, היה לו נאום מעולה. תשמע, אולי הוא יתחיל להגיע לכנסת. אולי הוא סוף סוף יתחיל להגיע לכנסת, אולי יחוקק חוקים, אתה יודע, דברים שככה עושים חברי כנסת. אולי ביבי... מן השורה, הזדמנות. אולי ביבי גם ילך לבית המשפט. שלזינגר בפתח תקווה? שלזינגר, תתחבר שם לאוזניה כמו שצריך, אנחנו תכף חוזרים אליך בפתח תקווה, בסדר? תכף זה יאללה, בואו נתחיל, בואו, קדימה, יאללה. בשם משטרת ישראל, אנו מוקירים את תרומתכם למדינה. מאחלים לכם בריאות ומחבקים אתכם בתקופה קשה זו. יחד איתכם נעמוד כאן בתפירה לזכר ששת המיליונים שנספו בשואה. האמת שזה תמונות מדהימות. מקסים. ביתר אלית, ביתר אלית, ניצולת שואה, חרדית, עומדים חיילי מג"ב, זה מחזות מכל כך הרבה אספקטים מרגשים ומדהימים, ממש. שאנחנו... שרק במדינת ישראל, רק במדינת ישראל, באמת יש כאלה דברים יפים ורגעים שוב, שבאמת שאין שמאל, אין ימין, אין חרדים, אין חילונים, פשוט יש את היופי של העם היהודי. והרגע הזה באמת מקסים. אגב, גם אתמול בערב שמענו על פרויקט שעשו בעיריית ירושלים, שבאו כל האנשים שמתנדבים עם קשישים, קשישים ניצולי שואה, עמדו מחוץ לבתים שלהם בצפירה, ועמדו יחד איתם, ואמרו להם שהם עומדים יחד איתם בצפירה. זאת אומרת, עוד פעם, לתת להם את התחושה שהם לא לבד ביום הזה. אני חושב, ציניות בצד, העובדה שיש לנו מדינה אחרי שואה, זה דבר שהוא לחלוטין למובן מאליו, ולא משנה כמה נעריף פה באולפן, זה שיש משטרה, צבא, כוחות ביטחון, עומדים ומצדיעים ככה לשורדי השואה, לניצולי השואה, זה מרגש. הלוואי, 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 שפשוט נראה את האחדות הזאת שראינו ביממה האחרונה, אבל שוב, לצערנו הרב, אין באמת ממשלת אחדות. הוא חייב להגיד דבר. לא, אז זה מעביר אותנו בדיוק לאייטם הראשון שלנו. בואו תראו למה אני אומר את זה, בבקשה. שבעים שנה חלפו מאז התרחש האירוע שהפך לאחד מסמלי הגבורה הגדולים בהיסטוריה של העם היהודי. מרד גטו ורשה. אך למרות כל הספרים, הסרטים והמחקרים, הסיפור האמיתי טרם סופר. ולא במקרה. טוב, זה סרט על מרד גטו ורשה. בעצם מה הוא מספר? ומי שהביא את הסיפור הזה במלוא עוזו, זה היה השר לשעבר, פרופסור מישה ארנס, משה ארנס, זכרו לברכה. על כך שלא רק שברגע שהגרמנים היו שם על הגטו, היריבויות בין השמאל והימין בתוך הגטו לא אפשרו חיבור ביניהם, גם הזיכרון היה בעצם הדרה והוצאה מהנרטיב והסיפור הישראלי של הביתרים, של האצ"י, של ארגון צבאי יהודי.
של הימין לא נתנו לו להיות חלק מהאתוס, בטח לא בלוחמי הגטאות, שכולם יודעים, למשל, מי זה מרדכי אני לוי, זכרו לברכה, ומעטים יודעים מזה פאבל פרנקל, זכרו לברכה, שהיה המנהיג של הקבוצה השנייה, של האצ"י, וזה דבר מדהים. ראש הממשלה דיבר על זה אתמול בטקס, וזה משהו שהוא כן קרה היום, הוא כן קורה היום, כאילו, אפרופו, אתה רואה שאנחנו לא מצליחים להתגבר גם ברגעים הקשים. גם עכשיו אתה רוצה לדבר על זה שהתקשורת השתיקה את ה... זה עדיין קורה. זה אגב גם באקדמיה, מה שמדהים שארנס במשך שנים ניסה לחקור את זה, ולכל חוקר שהוא הלך, אמר לו, תשמע, אין לך מה לחקור, כבר הכל נאמר על מרד וגטו ורשה, מה עוד אתה יכול למצוא? זה המצאות, אין להם זכר, אין עדויות, אין דברים, והוא מצא עדויות, אפילו מצא את העדויות, כן, לצערנו, בעדויות של קציני אס-אס, שתיעדו איך הם נלחמים באותם מתנגדים יהודים, ואנחנו מדברים פה על מאות שהיו בארגון האצ"י, בגטו ורשה שנלחמו. כן, הטענה היא שהאצ"י היה יותר חזק ויותר צבאי מאשר אייל, של השומר הצעיר. אנחנו מדברים פה לא על בודדים, אנחנו מדברים פה על מאות שהסיפור שלהם בצורה שיטתית, אוחד ואושתק. והחיבור להיום הוא, ודאי שזה קורה, תסתכל על הטענה, לצורך העניין, אני אתן לך סתם דוגמה, על עמית סגל השבוע שהוא דובר, כן? שכל הנרטיב של האנשים שקיבלו אותו לגלץ, אנחנו קיבלנו אותך לגלי צה"ל, כל האנשים האלה שהדירו... איך הגעת ממרד גטו ורשה לעמית סגל? אני אסביר לך. אין שום קשר. אין שום קשר. זה בדיוק כמו הסיפור שהיה עם האצל והלכי. שמשתיקים את הימין. הימין לא מוכן. זה בדיוק. אני אסביר לך. זאת אותו דפוס שהיה מצערנו מקום המדינה, ועד כמעט היום ממשיך בצורה כזאת או אחרת, כל פעם בטח פוסט אחרת. אותו דפוס שהמשיך עם האצל והלכי, ולמחוק את התרומה שלהם למאבק בבריטים, ולמאבק הלאומי לשחרור המדינה. אני ממש מבקש. וממשיך דרך העיתונות הישראלית. במקום להביא פה אלכוג'ל והכל, תביאו פשוט תטישו עוד פעם ללימור, כי כל הזמן בוכה. רגע, זה לא נכון? כל הזמן בוכה, שמשתיקים את הימין ומחביאים את הימין. זה לא נכון. מה לא נכון? הימין בשלטון כבר 10 שנים, ב-30 שנים הוא לא בשלטון בתקשורת, בבתי משפט. הוא לא בתקשורת באקדמיה. היא באקדמיה, אתה יודע מה היא עוברת באקדמיה? עמית סגל הוא לא הפרשן המוביל של הרעי. אבל בסדר, נו, אבל כמה... באמת, אל תפסיקו כבר לתשתת לבכות כל היום. אתם בשלטון, אתם מסוגלים להצביע על עמית סגל אחד כזה. זה שיש כמה יחידי סגולה. כי הוא דיבר על עמית סגל, זה לא יחיד סגולה. זה שיש כמה יחידי סגולה שהתברגו לנו במקומות כוח. באמת, סתיו של האידיאולוגיה הנאצית. היא כישלון מוסרי ובגידה בערכי האמת והצדק ועבירה על עיקרון יסוד באסלאם, שהדת הצדק והלחק, עדות האמת והצדק. אוקיי, טוב. שלזינגר יצטרף אלינו. בוא תתחיל אתה. תשמע, הרבה ראיתי בטוויטר, לא רוצה להגיד חגגו, אבל בעצם באו עם נרטיב שהנה הערבים מציינים את השואה, הנה מהתנועה האסלאמית מציינים את השואה. מה דעתך בעניין? האם אנחנו צריכים להתפלא ולהיות מרוצים מזה? או שרק עכשיו כשהם עושים את זה, את המובן מאליו, זה מוזר בכלל? דעתך, בר שלזינגר, שלום, בערב טוב. שומעים אותך, כן. אהלן, אהלן, מה שלומכם קודם כל? אני אהבתי את הרקע, שלזינגר. לא רק שאיחרת, גם אתה מעכב אותנו בשידור, זה יפה. בבקשה, תענה לשאלתי, מר שלזינגר יהודה. אני מתנצל, אני לא קונה את הנאומים המתייפיפים האלה. דרך אגב, חוזרים כל שנה. כל שנה איזשהו ח"כ ערבי אלמוני נעמד על בימת הכנסת, וכל שנה אנחנו מתרגשים מחדש שהם מציינים את יום השואה. ובכן, חברים, אני לא מתרגש מזה. זה פעם בשנה, בשאר 364 הימים האחרים, החבר'ה האלה מטנפים ומגדפים, הולכים ואת שלהם, את הציבור שלהם, ושם הם מדברים בערבית שאנחנו, שרובנו, בוא נגיד, לא מבינים, ושם המסרים שלהם שונים לחלוטין, ואז יש הפגנות, והם הולכים עם דגלי פלסטין, והם הולכים עם המסרים באמת הכי אנטי-ישראלים, אני לא רוצה להגיד, לא רוצה להזכיר כמובן לא את חנין, ואז מבשרה, וכל מיני אוהבי ישראל, שככה הנציגות שלהם, חבר'ה, זה לא תופס המשחק הזה עליי. אוקיי. תראה, זה לא, בעיניי זה באמת לא מובן מאליו כל השנים הללו שהערבים היו לכאורה כאילו אאוטסיידרים לשואה. בשנים האחרונות רואים תופעה מבורכת. קודם כל, כשקבעים יותר את הכחשת שואה, ראינו את זה במגזר הערבי, שיש הכחשת שואה. לא, אבל מה, הנקודה היא שזה דברים מובנים מאליהם. זה כמו שיש רופאים ערבים. וואו, רופא ערבי מטפל ביהודים. מדהים. וואו, מישהו אומר שהשואה זה האירוע הכי חמור בהיסטוריה. אני חושב שזה לא מובן מאליו, שחבר כנסת, לא רק מהרשימה המשותפת,
אלא גם מהתנועה האסלאמית, עומד מעל דוכן של כנסת ישראל, ואחרי שכל השנה מכפישים אותו, עומד ואומר, רבותיי, האירוע הזה קרה, הוא מדבר לציבור שלו, האירוע הזה קרה, המספרים הללו נכונים, נרצחו 6 מיליון יהודים, אנחנו צריכים להכיר בזה, ואחר כך להמשיך בהידברות עם הציבור. רק נזכיר במאמר מוסגר שהמופתי חאג' אמין אל-חוסייני היה אצל היטלר בזמנו. מה הקשר? לראש המייסד התנועה הלאומית הפלסטינית הוא היה אצל היטלר. ויותר מזה, באבו מאזן, המנהיג הגדול שלהם, הוא מכחיש שואה מספר אחת בעולם. בכל נאום שלו, בכל הזדמנות שלו, הוא מדבר על זה שלא נרצחו כל כך הרבה יהודים, שיהודים נרצחו בגלל שהיה להם כסף. כל האנטישמיות המיטבה מזוכחת אצלו. עוד פעם, הבכיינות שלך, לימור, זה פשוט לא הגיוני. את רוצה לטעון טיעונים, תהיי טיעונים. את תפסיקי כבר לבכות כל היום. אבו מאזן, לקחו לנו, שתו לנו, השתלטו לנו. אני רוצה לראות אותם לא רק ביום השואה, גם ביום הזיכרון לחללי מערכות ישראל. מה את מצפה שהוא יעמוד ליד קבר בבית עלמין צבאי? הדוקטור מדברת כרגע, אני מבקש. גם העורך דין מדבר כרגע, תתן לה גם את הכבוד. כי ההפרדה הזאת בין לכאורה העם היהודי מבחינה דתית והלאום היהודי, זה מה שהם עושים. לא יאמן. בדיוק המקום הזה להגיד, כן, העם היהודי כדת, יש פה איזשהו דת יהודית שמסכנים עשו משהו מצורה גזענית, אבל יש פה הכחשה של הקיום של העם היהודי בארץ ישראל ומדינת ישראל. הוא עומד מעל דוכן הכנסת בישראל ואומר, השואה הייתה. נכון, אומר השואה הייתה. הוא אומר את זה באופן מפורש, גם זה לא כל כך. אבל ההכרה בזה של העם היהודי. טוב, תודה, תודה. ממשיכים הלאה, בבקשה. מצייץ. היום את הטוויטר, חנן אמיר ליקט את הדרך שהארץ מציין את יום השואה, האהדה לנאצים והבלבול הנוראי, מה קורה בגלל ששוכן וחבריו לא מסוגלים לומר מילה רעה על הגרמנים, רק על היהודים, כי שנאת היהודים זה כל מה שנשאר להם מהרצון הנואש והעלוב להיות גרמנים. הארץ כמכונת השמדה עצמית, הארץ כמכונת שנאה עצמית. ניתן את זכות הדיבור הראשונה ליהושע בריינר, המכונה ג'וש, כותב בארץ, כן, כתב בארץ. גאה לעבוד בארץ, זה עיתון היחידי שמסקר את השואה לא רק בערב יום השואה ולא בשואה, אלא כמעט כל שבוע אתה תראה לפחות כתבה אחת שעוסקת בניצולי שואה. יש משהו במה ששימון אומר? אני מרחם על שימון ריקלין, שביום הזה, במקום להתקשר לכל האנשים הללו שרואיינו בכתבות הללו, ניצולי שואה שסבלו מהנאצים יום-יום, ועד היום מתעוררים עם סיוטים בלילה. לא, אבל הוא נתן דוגמאות שם, חנן אמיר נתן דוגמאות. על כל מיני, הגרמני שהציל, הזה שהציל, כל מיני הגרמני... אני אגיד לך מה הבעיה של שמעון? שהוא לא קרא את הכתבות. כי אם הוא היה קורא את הכתבות, הוא היה מתקשר עכשיו לציפורה סינגר, מי שהייתה בכתבה המובילה, והיה מתנצל בפניה, שהוא קרא לה כתבה עליה אהדה לנאצים. באמת, אין בושה גם ביום הזה, שלא לדבר על זה שדווקא הבוקר הוא בוחר לסכסך, ולהסיט בתוך הציבורית הישראלית. אני מרחם על שימון, אין לי מילה אחרת. אני לא מתייחסת להם, לא, היום בעיתון... שנייה, יוש... לדוגמה קלאסית, כן? למה שעיתון הארץ עושה באופן שיטתי, שהוא מבזה את השימוש במונח נאציזם ונאצים, באופן קבוע, נגד הימין, נגד כל מיני מופעים שאין שום קשר ביניהם ובין נאציזם. ואז שמגיע הרגע האמת, ובאמת צריך לקרוא לילד בשמו, וצריך להגיד ביום השואה נאצים, ולפרסם כתבות על נאצים, לא על גרמנים אנונימיים, את זה הוא לא עושה. וזה מכאן מגיע בדיוק הצעקה וה... שלזינגר, אנחנו איתך. לא, קודם כל, לא קראתי את הכתבות האלה של יום השואה, אבל תראו, רוגל אלפר למעשה, או גדעון לוי, זה אנשים שמשתמשים כל כך הרבה פעמים בדברים האלה של השואה, שתבוא ולהגיד... לא רק הם, כולם. הם, הסיפור הזה של זילות השואה בעיתון הארץ, בושה וחרפה. ובכלל אני אומר, ואני אומר את זה כבר לא פעם ראשונה ולא פעם שנייה, עצוב לי מאוד שהעיתון הזה, שפעם, ובמחילה מג'וש, כן, שאני באמת אוהב אותו, אני חושב שהוא עיתונאי מדהים, אבל העיתון הזה, בגלל, אני לא יודע, חיים כלכליים או כל מיני דברים אחרים, ירד לכל מיני פרובוקציות בשקל 90, הכותבים שלו, כל מיני עוד פעם, רוגל אלפרים, זורקים לאוויר כל דקה וחצי על נאציזם וזה, כדי לעורר איזושהי סערה ציבורית, לבוא ולהגיד עכשיו, זה העיתון היחיד שסקר, זה כאילו קצת כמו להתרגש, וואו, ג'וש, מה אתה אומר? הם באמת עמדו מעל בימת הכנסת הערבים ואמרו שיש שואה. שזינגר, יש לי שאלה אליך. את האמת אבל, כשאתה רוצה לקרוא כתבה על השואה, איפה אתה תמצא אותה? באמת עכשיו אני שואל אותך. במקור ראשון. לא, בידיעות אחרונות או בעיתון הארץ? במקור ראשון. אני שואל אותך באמת. אוקיי, טוב, רבותיי, ובערוץ 20. תודה רבה בשלב זה, אני חושב שהייתה פתיחה סבירה, אתם יכולים להשתפר, קצת להירגע. אני רק מבקש שיביאו לי את הטישו לכאן, שניתן ללימור. תביאו לי את הטישו. תביאו לו בפרסומות את הטישו. העיתון העוגן, אתה גם היללת לא מעט. אני אתן לה, פרסומות, פרסומות. טישו לפה.
שלום ותודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10. בואו נמשיך. אני וחבריי לא יכולנו לעמוד מנגד. אנחנו בחרנו לשמור על הדמוקרטיה ולהילחם בקורונה ובהשלכותיה. בחרנו לשמור על חופש הביטוי, על התקשורת ועל שלטון החוק. ולשם כך חייבים היינו להפשיל שרבולים, לצאת ממרחב הנוחות ההצהרתי ולעבוד מבפנים. כן, אנחנו חשבנו שעדיף לנצח את הקורונה מאשר לנצח ברשתות החברתיות. טוב, זה בעצם זה גם סוג תשובה ליאיר לפיד. אנחנו תכף נראה גם את הנאום של יאיר לפיד, שהוא הולך להיות ראש יו"ר האופוזיציה. במידה ותהיה ממשלה, אני אומר לכם, שם פה כוכבית, כן? שם פה כוכבית. יש תהליך ארוך מאוד. יש פה תהליך ארוך ויש בגץ. מי ששכח שיש בגץ במדינת ישראל, יש בגץ. אבל הוא אומר, אנחנו העדפנו ללכת על מדיניות ועל אחריות ועל קורונה ועל לעשות פה ממשלה ומשבר פוליטי, ולא על רשתות חברתיות ולא על פוליטיקה קטנה. בבקשה, לימור אוש. אני לא מצאת שום סיבה לגונן על גנץ. אבל אני כן אגיד מילה חשובה בעיניי וטובה לגבי מה שקורה פה מבחינת... אני לא קוראת לממשלת תחתות, אני חושבת שזאת ממשלת חירום לאומית, אחראית, שמבחינתי היא הולכת לעשות את שני הדברים הכי חשובים לשעה זו. אחת, להתמודד עם משבר הקורונה, שזה משבר בריאותי, והולך להיות משבר כלכלי גדול מאוד בכלל עולם וגם במדינת ישראל. ונכון שתהיה ממשלה וממשלה מתפקדת, עם כנסת מתפקדת בוועדות. והדבר השני, החשוב ביותר בעיניי מבחינה לאומית, היסטורית לעם היהודי, הוא החלת הריבונות. מה את חושבת על שר הביטחון? אם החלת... רגע, תכף. איך שר הביטחון? אחרי שתקבל את זכות הדיבור. איך שר הביטחון של ג'וש? אם החלת הריבונות תתקיים ותתרחש, מבחינתי, זה אחד ההישגים החשובים ביותר לעם היהודי בעת הזאת, ולכן אני מברכת אותך. איך שר הביטחון? מרוצה ממנו? שר הביטחון, אתה בחרת אותו. תזכיר לי מי בחר בגנץ לכנסת. הייתה פה לימור סממיאן דרש. ואתה יודע מה מתאים? אתה יודע מה מתאים? שכל מה שאמרנו, עכשיו אתם אומרים, וזה נכון. בדיוק. איש רופס. נכון. ומה זה אומר? מה זה אומר? מה זה אומר? שאתה שיקרת. שאתה שיקרת. אותו ביבי שאת מהללת. ואנחנו צדקנו. זה הכל. מבוקר הדרך. כל מה שזה אומר. בנימין נתניהו. שאתה. רגע, שנייה, לימור. לימור, שנייה. שנייה, לא. לא, מי ששיקר זו. שנייה, שנייה. המשיח שבפתח. אתה ועופר שלח שיקרתם באופן שיטתי. מינה את האיש הרופס הזה. שתינף גם מעל כל במה לשר הביטחון. אתה לא אני אומר את זה בצער ובכאב גדול, אין ברירה כדי לשמור על מערכת המשפט שבני גנץ יהיה בתוך הממשלה. זו ממשלה מושחתת, ממשלה הכי יקרה ובזבזנית שהייתה פה בהיסטוריה, שאין לה שום תוחלת, לא מבחינה מוסרית, לשבת תחת ראש ממשלה עם שלושה כתבי אישום, אחרי שהתחייבת לבוחרים שלך, גנב את הכל. אבל אתה אומר שאין ברירה. בסופו של דבר, כדי לשמור על בגץ, לשמור על התקשורת, לשמור על מערכת המשפט, באמת, בלב כבד אני אומר את זה, אין ברירה ללכת לממשלה הזו. יהודה שלזינגר, בבקשה, בביתו בפתח תקווה. תשמעו, אני לא חובב פליק-פלקים, באמת. לא, אף פליק-פלק מכל כיוון שהוא. לא את זה של אורלי לוי שעברה שמאלה ואז ימינה וחזרה, לא גלי עבר כאן, ולא כל הדברים האלה. אבל באמת, מה שעושים עכשיו לגנץ בדברים, וגם לא חובב בני גנץ גדול מדי, עוד פעם, כחלק מהעניין של הפליק-פלק, אבל מה שעושים לו, בתוך המחנה שלו, זה דבר שהוא שפי הצביעות. הרב, רוב הציבור תומך בו, הציבור של כחול לבן תומך בו, ורוב המנדטים הולכים לבני גנץ ולא ליאיר לפיד. אז אני ברשותך, תשמע, מה שאתה... אתה מדבר על הרשתות. בעיקר באמת בטוויטר ובעיקר משמאל, הוא דבר הזוי. היום עופר שלח מוציא פוסט, שבו הוא טוען שהוא יתהפך כמו חביתה, שהוא מסוכן, שהוא מגמגם, שהוא חלש, שהכל. איפה היית שלוש מערכות בחירות שאתה קידמת אותו להיות ראש ממשלה? איך אתה אומר עליו דבר כזה? אתה רצית שהוא יהיה פה ראש ממשלה? עכשיו הוא פתאום יתהפך כמו חביתה, עכשיו הוא חלש, עכשיו הוא זה. באמת, הצביעות של השמאל בעניין הזה, שמהרגע
אותו דבר אמנון רומא. אבל מה עם הצביעות של נתניהו? הוא רומז שיש צביעות בשמאל. מה עם הצביעות של נתניהו? אבל זה לא צביעות. אגב, תרשו לי להראות לפני סיום ציוץ של איריס לאל, שצייצה היום, דבר נורא קרה לי, אני לא מסוגלת יותר לשמוע את הקול של גנץ, האינטונציה הזו שנשמעת כמו נהירת הרגה של חמור מיוחם הורגת אותי, את הבאסים של נתניהו שנשמעים כמו משהו שבין אחי מהעירה בוערת לבין חך אכלת אותה, אני לא מסוגל לשמוע מזמן. חבר מדליקה את הרדיו חליפות. לא באמת, מה קרה להם? אני יודע ששארו עליו שירי הלב, שהוא מביא פוליטיקה אחרת, ואיזה בן אדם, ואיזה אישיות. ונכון, זה לא מדוכח. לא, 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 ונכון, הוא לא יודע לדבר, אבל נכון זאת. ועכשיו, רגע, שנייה, מה שאופר, לא, תן לי לסיים, תן לי לסיים. הגרופים של ביבי מתבקשים להירגע רגע. הגרופים של ביבי מתבקשים להירגע. אולי תקשיב רגע. מחרתם לנו שקר. במשך שלוש מערכות בחירות, תעברו אייטם, תעברו אייטם. לא יאמן. אבל לימור, תני לדבר. לא, אבל אני התחלתי, כל מה שאני מתחילה, אתה נכנס באמצע. אל תשימו את הרמאים ואת האנשים הישרים באותה מחלקה. תאמינו למי שלא רימה אתכם. תאמינו למי שוויתר על ג'ובים, כי יש לו עקרונות. כשמשהו בנוי עקום, הוא יתפרק. הממשלה הזאת תתפרק. מוקדם יותר ממה שאתם חושבים. אני מכיר אותם. אני יודע מה הם חושבים באמת אחד על השני. הם לא ישרדו אחד את השני, טוב שכך. למדינת ישראל מגיע יותר מממשלה מושחתת שגנבה את קולם של הבוחרים. תראה, שלזינגר, אני אגיד לך משהו. הוא אמר, בין היתר, אל תשימו את האנשים הישרים ואת השקרנים באותו משפר ובאותו מקום. סליחה, יאיר לפיד, בניגוד למאות פעמים שהוא אמר, כמעט הלך לעשות קואליציה עם תומכי טרור, על חודם של תומכי טרור, זה מה שהוא. עכשיו, פתאום הכל התהפך, זה אפרופו הדברים שאתה אמרת מקודם. איך מישהו כותב כל הזמן? זין, למד, א', ד', זה לא אותו דבר. לא תלוי מי עושה לך את זה, ולמה עושה לך את זה, ומה הקונספט. אני לא מבין, באמת, זה בדיוק מהמקום הזה של המתקפה נגד בני גנץ, מהרגע שהוא עבר את הכביש. עכשיו תשמע, יאיר לפיד, יש פה איזשהו אלמנט אחר שמתחילים לדבר עליו, שבסוף משהו שעובד בכוח, ואני לא רוצה להגיד בשנאה, כן, אבל יש טנץ מסוים, יש טנץ של לפיד וליברמן, ויש טנץ של אשכנזי וגנץ. משהו בשטנץ הכוחני הזה, שגם קצת בנוי דרך אגב, יש לו איזושהי תשתית שנאת חרדים כזאת, או כעס על חרדים, לא את המילה שנאה, זה לא עובד הדבר הזה. בסוף, בסוף יש מצב שזה פשוט לא עובד. בינתיים האיש הכי ישר בפוליטיקה הישראלית זה יאיר לפיד. באמת. אבל הוא כמעט הלך עם איבא יזבק. איך הוא ישר? איך ישר עם איבא יזבק? אתם יכולים לחזור על הפייק ניוז הזה, זה לא יהיה אמת. מה? זה לא יהיה אמת? הוא לא הלך? עם הערבים. הוא לא, כמו שביבי הלך ופיזר את הממשלה, את הכנסת עם הערבים. הם רצו להקים ממשלת מיעוט. אז ככה גם יאיר לפיד הלך עם הערבים. עכשיו לימור, לימור, יאיר לפיד היחידי שעמד במילה שלו ולא נכנס לממשלה עם ראש ממשלה שיש לו שלושה כתבי אישום, היחידי. תדבר עם צביקה האוזר, ג'וש. הוא צודק ב-100%. ב-100%. בני גנץ גנב את הקולות של המצביעים אחרי שהוא הבטיח שהוא לא יישב תחת נתניהו. רגע, עכשיו אני רוצה להגיד עוד משהו אחד. אתם מדברים לסיום, אתם לא מדברים, אתם מדברים על הצביעות של גנץ, של לפיד. מה עם הצביעות של נתניהו? נתניהו טינף ואמר שאין מצב שהוא הולך לממשלת אחדות, שאין מצב שהוא ייתן לבני גנץ להיות בממשלה שלו, ועכשיו הוא הלך איתו לאותה ממשלה. למה אתם לא מדברים על הצביעות של ביבי? תראה, נתחיל עם יאיר לפיד. מה שהיה עקום ולא עובד ביחד זה היה כחול לבן. כל ההכלה הזאת של כחול לבן, למכור לנו שכאילו יש פה מפלגת ימין מרכז, שיום אחרי הבחירות חוברת לרשימה המשותפת, ומנסה למכור את זה ולאנוס את הבוחרים. את יכולה להמשיך שהם גם משקרים, ולאנוס את הבוחרים ואת חברי הכנסת של המפלגה, ללכת לשמאל הקיצוני ביותר ולרשימה המשותפת, זה מה שלא יחזיק מעמד, וזה יתפוצץ להם בפרצוף, ולכן הם משלמים את המחיר. ויאיר לפיד, בתור אחד שהוא הזיגזוג הכי גדול בפוליטיקה הישראלית, התחיל כמישהו שהוא כאילו ימין רך, הגיע מהתקשורת, הפך להיות שמאל קיצוני, פעם הוא שינוי שהוא ישקם את החרדים, ופעם אחת הוא מוכן ללבוש טריימל. היחידי שעמד במילה שלו בבחירות. זה פתטי לדבר על מישהו שעמד במילה שלו. ויש אותי,
יחידים. לא נכנסים לראש ממשלה. הולך מדחי אל דחי. לא נכנסים לממשלה עם אדם מושחת. זה הכל. מתנערת בחירות אחת לאחרת, הולך מדחי אל דחי, מתרסק במנדטים ויעלם מהפוליטיקה הישראלית. אתם אתמול בערב היא שלמדינת ישראל הראשונה בהיסטוריה, החל מעוד 3 שבועות, יהיה ראש ממשלה שנאשם בפלילים ובפרט בעבירת השוחד. עכשיו, אותו ראש ממשלה יבלה את הבקרים שלו כשהוא יושב על ספסל הנאשמים בבית המשפט המחוזי בירושלים, כשבערב הוא מנהל את ישיבות הקבינט מדיני-ביטחוני ומחליט אם הילדים שלנו יוצאים או לא יוצאים למלחמה, ובהסכם קואליציוני שחונק את הכנסת, כובל את שיקול הדעת שלה, נותן לממשלה כוח שמעולם לא היה לה, ושולל גם כוח מבית המשפט העליון. אנחנו מאוד מקווים שבית המשפט יתערב ויוציא את הצווים שביקשנו. טוב, זה תומר נאור מהתנועה לאיכות השלטון, שעוד לפני שהם הספיקו לקרוא 10 דקות אחרי שנחתם ההסכם על הקמת הממשלה, שאגב היום קראתי, שכחתי אצל מי מכאן, הכתב של כאן, אני אוהב אותו, שכחתי. שמש, כן, שכתב שנתניהו הלך לישון שנץ, ואחרי השנץ הוא קם וחתם, שזה היה נחמד. בכל מקרה, הם כבר הגישו עתירה לבגץ, וזה לא הגיוני ולא זה. עכשיו, אתם שואלים אותי, יש סיכוי רב, שקודם כל, לדעתי, אין ספק שבגץ יפסול חלק מההסכם הזה. ברור, כי זה הסכם מושחת. אוקיי, מושחת. ואם לא יתרפד בכלל את כל המהלך הזה. לא, זה מהלך מזעזע. שבאמת אין שני לו ברמה היסטורית דמוקרטית במדינת ישראל. אין שני לזה שראש הממשלה תחת 3 כתבי אישום. הדוקטור מדבר, אני מבקש ממך. אין דבר כזה פשוט. יש חוק יסוד במדינת ישראל שמאפשר את זה. במשך 4 פעמים הם עתרו כבר לבגץ, ובגץ דחה את העתירות האלה מחוסר רלוונטיות. העובדה שעכשיו, אם יש הסיכוי הקטן ביותר שבגץ יתערב בהסכם הזה, או בחלקים מההסכם, וגם זה עוד איזה טריק חדש שבגץ עושה רק, איך הם קוראים לזה? ניתוחים כירורגיים קטנים, כמו שעשו עם יולי אדלשטיין. התערבות קטנה, אין ניתוח כירורגי קטן. אם הוא מתערב, אפילו בסעיף הקטן ביותר, זה אומר שבגץ קובע שלא תקום ממשלה בישראל, זה ביטול של החלטת הבוחר, זה יציאה לבחירות, ואני אגיד לכם מה, יום אחרי בחירות תקום פה ממשלה יותר ימנית מהסיוט הכי גדול שלכם, ותבטל את כל היכולת של בגץ להתנהג כמו שהוא מתנהג. האמת היא שאני פוחד שזה מה שיקרה בהם. נכון? אני באמת אומר לך, אני חושש... היום בסקרים כבר הימין על 64, בלי ליברמן. אני אומר לך שאם היא נלך עכשיו לבחירות, נתניהו עם 40-45 מנדטים. קל. לכן אני אומר, הממשלה הזו באמת, זה הרע במיעוטו, היא צריך לשמור על מה שיש, על התקשורת ומערכת המשפט. עכשיו אני רוצה לדבר רגע על הבגט הזה. הבגט הזה הוא סופר רלוונטי, כי צריך באמת לדון בשאלה, ובית המשפט העליון הוא... אבל יש מצב שהם מפוצצו את ההסכם, אתה מבין את זה? יש מצב, אין מה לעשות. בית המשפט העליון צריך לחוקק חוקים. אני אגיד לך מה קורה בשמאל, ובעם שבגץ קובע משהו, גם מקיימים אותו. זה לא יולי אדלשטיין. כי הוא מעל החוק, עוד מילה אחת לגבי ההסכם הזה. תקשיב, יש דברים שהם פשוט לא הגיוניים. למשל, שאי אפשר לחוקק חוקים 50 שנה. כנסת שמכנת רק 3 שנים, למה לא 10 שנים? מה זה הדבר הזה? זה בכלל המצב המטורלל, הרי זה לא היה פעם, זה לא היה לו לפני 30 שנה, לא לפני 20 שנה, זה משהו שהוא חדש יחסית מעל תקופתו של אהוד ברק, של אהרון ברק. מה זה הדבר הזה בכלל, שהיום יושבים שני ראשי הממשלה, אנשים שנבחרו, מיועדים, בסדר? אנשים שנבחרו בקולות של 3 מיליון, נגיד, ממדינת ישראל, והם צריכים לעשות הסכם שיאושר בבגץ. זאת אומרת, כאילו אנחנו כלום ושום דבר, מי שיקבע עלינו זה בגץ. העובדה הזאת שאנחנו עדיין, אתם יודעים מה, לא אנחנו, שאין אף אחד במערכת המשפט שיבוא ויגיד, חבר'ה, יש נושאים שאנחנו לא מתערבים בהם. בואו נתחיל לקחת כמה צעדים אחורה לפני שאנחנו מדברים. אוקיי. אבל בג"ץ לא מתערב. אבל בג"ץ לא מתערב בכל דבר. זה סתם אשליה שמנסים עם כל אחד בשמאל. זה לא נכון. אבל איזה היגיון יש לו לאפשר לח"כים לחוקק חוקים 50 שנה? איזה היגיון יש שבג"ץ מבטל חוק יסוד פעם אחר פעם? לבטל חוקים. בסיעת ימינה מרגישים פגועים. בעוד כל ראשי מפלגות הגוש נשארים התיקים שלהם, דרעי בפנים וליצמן בבריאות, בנט ייאלץ לעזוב את תיק הביטחון שכה יקר לליבו. השאלה הגדולה, מה יעשו במפלגה הקטנה? הקולות שנשמעים מצביעים שההליכה לאופוזיציה אכן על הפרק. אך האם הכיפות הסרוגות, מובילי דגל ההתיישבות, ירשו לעצמם לא להיות חלק מממשלת הסיפוח? ימים יגידו. טוב,
יכול להיות שאני לא מבין כאן משהו, אבל אני לא מבין מה הימין הרוצים. כאילו, עם כל הכבוד, זאת אומרת, יש להם 6 מנדטים. לא רק זה, יש... התכבדו, עכשיו הם 14 בקבינט, 13 שרים, בנט, הרב פרץ, סמוטריץ', הילד רוצה להיות במשפטים. אתה כמעט היית, אתה כמעט היית בימינה. אני, מה זה כמעט הייתי? כן, נכון, ברור. לא, לא הייתי אבל לשר, אני הייתי, אם הייתי עכשיו בימינה, הייתי חמישי. אז הם רוצים רק 4, אבל מה לעשות? תראה, יש פה כמה נציגים. סליחה, שלזינגר, בבקשה, שלזינגר, אתה תגיד לי מה דעתך. תראו, הסיפור הזה, ינון, אתה פתחת ואמרת מצוין, אף אחד לא ממש מבין מה ימינה רוצים. קודם כל, נפתלי בנט, שהוא יודע שיש לו שם זמני עד סוף הממשלה. כשר ביטחון, כן. תבואו בטענות לבוחרים שלכם, אתם לא יכולים להישאר עם כל כך הרבה קצת מנדטים, כל כך הרבה תיקים. בואו, זה הכל איזשהו מסע ומתן, זה חלק מההפחדות, חלק מהאיומים, אין להם באמת הרבה בקנה. אני גם באמת, בכלל, אומר באופן גדול, הציבור הציוני דתי-לאומי צריך בכלל להתחיל לחשוב האם הוא עדיין, האם מפלגה סקטוריאלית עדיין רלוונטית לו. יכול להיות okay. שהשיטה עובדת, אולי צריך לקחת בתוך פריימריז, להשתלב כתנועה, כמו okay. שאז... אבל אתה מסכים איתי, אתה חושב שהם מגזימים. אוקיי. ברור למה זה הגזמה פראית. אוקיי. תראה, אני חושבת שגוש הימין היה הישג מאוד מאוד חשוב במשך 3 מערכות הבחירות הללו, ועבודה משותפת, וגם, נכון, וגם זה שהם קיבלו בתמורה לזה תיקים בממשלה, זה אך היה לגיטימי כשהיה מדובר רק בהרכב של קואליציית ימין. אבל מרגע שפותחים ומרחיבים את הממשלה, כל אחד צריך קצת להבין את גודל המחיר האישי שהוא צריך לתת תמורת, שוב פעם, המטרה הלאומית. אם תהיה פה החלת ריבונות, אני לא מצליחה לחשוב מה יכול להיות, באמת, באג'נדה האידיאולוגית של ימינה יותר מזה, שהיא לא תהיה חלק מהממשלה הזאת. אני פתאום נזכר בחגיגות השמחה. שלזינגר, אולי אתה זוכר את חגיגות השמחה במטה ימינה, אחרי הבחירות, שנודע להם שיש להם 6 מנדטים, הישג כביר, איזה חגיגות פרצו שם. בסופו של דבר, יש כאן, קרה כאן מה שקרה כל השנים. נתניהו משתמש בציונות הדתית, בסוף זורק אותם ברגע האמת. מה זורק אותם? למה אתה אומר זורק אותם? מה זורק אותם? הם נתנו לו גב, הם התאחדו, בסופו... אתה זוכר את הערב המטורף הזה? אבל שנייה, למה הם צריכים לקבל יותר מ-16 מיהדות התורה? תקשיב, בסופו של דבר הוא הבטיח להם את שר החינוך, נתן לבנט את הביטחון, בסופו של דבר הוא השתמש בהם וזרק אותם. מה אתה אומר, יהודה? חברים, הסיפור הוא בכלל לא נתניהו וימינה, הסיפור הוא ימינה בתוך ימינה. יש שם 4 נכון, יש שם 4 ראשים, בדיוק. שרואים את עצמם כל אחד בכיר, נפתלי בנט הוא יושב ראש, הילד שקד אומרת, אני ויתרתי בחצי שנה האחרונה, רפי פרץ אומר, אני שילמתי את המחיר אישי הכי כבד עם מנגבר, ויש לי הבטחה של ראש ממשלה, וסמוטריץ' אומר, אני שר פופולרי ואני איחוד לאומי. הסיפור הוא בכלל לא הליכוד, הסיפור הוא בינם לבין עצמם, איך הם מגיעים להסכמה. זהו, מת. גם כל המפלגות הללו מתו, לא ימינה, לא הבית היהודי, לא האיחוד הלאומי, זהו, נגמר עידן. אוקיי, בואו נמשיך, יש לנו את מי צייץ. כן, מי צייץ. איבגי צייץ, סגן ראש עיריית חולון מטעם ישראל ביתנו, מיכאל סוטובסקי, בעמוד הפייסבוק שלו, עצוב באופן סימבולי, ממשלה שואתית ביום השואה. אגב, היו פה המון פוסטים וציוצים ברשתות, של שילוב, של שמאלנים אני מדבר, של שילוב וקשר בין יום השואה והקמת הממשלה. לא, לא. זה חוזר למה שדיברנו. שואה, נציזם, זה תמיד. מי שהיא כתבה, אתמול היה, ואני מצא, אתמול היה יום ההולדת של היטלר. יום ההולדת של היטלר. באופן ג'וש, אתם יורדים? חבורה של הזמין, ועליהם אתם מתנפלים. זה השמאל, זה המרכז, זה אנשים. תגיד שזה בזוי, אם אתה מתנגד, תגיד שזה בזוי, תגיד שזה לא נגידי. אני צריך להתנגד, זה ברור מאליו הדברים האלה. אבל עובדה שאנשים האלה עושים את זה פעם אחר פעם. זה ברור מאליו. היינו צריכים להיכנס בשמאל, היינו צריכים להכניס את זה. נכון, זה התפקיד שלנו, אנחנו פה בשביל זה, נצא לפרסומות, בבקשה. אוקיי, תודה שחזרתם אלינו, אנחנו כבר ב-9:41. אמרם תורג'מן אומר, תגיד לי יהושע שיפסיק להתנסה ולזלזל בלימור, שהיא חברת הפאנל הטובה בפטריוטים, יש כאן מיזוגניה סמויה. אני חייב להגיד שאני חושב שהוא צודק בחלק הראשון, וטועה בחלק השני. לימור היא בעיניי פספוס גדול של הליכוד, וטעות שהיא לא רצה איתם עכשיו, שכבר היה לה שריון בכיס. עכשיו היא כבר הייתה יכולה להיות שרה בממשלה הכי מושחתת. תורג'מן, תראה למה הובלת פה. תסתכל תורג'מן מה עשית. יאללה, בואו נמשיך.
טוב, הרב חיים אהרון טורצ'ין, בן 48, אב ל-14 ילדים, נפטר מהקורונה. רבותיי, אנחנו היום הגענו נורא מאוחר לקורונה, אבל היא לא הלכה לשום דבר, יש פה טרגדיות מטורפות. אני לא יודע אם היו לו מחלות רקע או לא, אבל עדיין, גם אנשים צעירים. איך קוראים להם למשרד הבריאות העולמי שלהם שם? ארגון הבריאות העולמי אמר שהרא עוד לפנינו היום, ואנחנו הולכים לקראת יום העצמאות, כנראה סגר, אני מזכיר לכם, ויש את הרמדאן. ובקיצור, מה דעתכם? לא, תראו, המצב כרגע של הנתונים במדינת ישראל הוא טוב, אבל צריך להבין שהוא היה תלוי במדיניות שהייתה עד עכשיו. אנחנו במקום מאוד מאוד גבוה בבדיקות, שיעור עדיין נמוך של תמותה, ויחס, זה במקרה מהמחקר שלי, אז מצטערת שאני עכשיו אתן לכם כמה נתונים, ויחס המחלימים לעומת יחס החולים החדשים הולך ומצטנצם. זאת אומרת שהעקומה בגדול משתתחת, אבל... סגר ביום העצמאות? חובה. אם ישחררו את הרסן יותר מדי, צריך להבין, יהיה פה גל שני. אגב, כמו שרואים במדינות אסיה כבר שזה חוזר. חד משמעית, גם הרמדאן חייבים להטיל סגר על כל היישובים הערבים בשעות הערב, שעסקים לא יישארו פתוחים, זה הולך להיות פה טרגדיה. כי האווירה היא כזאת שעברנו את זה. טרגדיה, לא? תקשיב, אני... תקן אותי אם אני טועה. לפני שנכנסנו, אולי שלזינגר יוכל לספר על זה, אבל שומע שגם במגזר החרדי יש התרופפות אדירה, ואפילו הרב קניאסקי חושב לפתוח את החדרים ואת תלמודי התורה. האם לא למדו שם? שם אגב זה סיפור ענק, הרב אדלשטיין אומר לא, ויתד נאמן לא מפרסמת למכתב של הרב קניאבסקי, סיפור מדהים. גם בתל אביב, בתי קפה פתוחים, ואנשים מסתובבים ברחובות. בתי קפה לא פתוחים, לא פתוחים. אבל די, די עם החרדים. א', תן לה להפיץ פייק ניוז, והדבר השני, בוא נסתכל פשוט על המספרים. זה כלל מדינת ישראל. בעשרת היישובים, עם הכי הרבה חולים, והכי הרבה אחוזי הדבקה, יישובים חרדים. יש שם בעיה. שלזינגר, בבקשה. תראו, קודם כל, אני לא איזה מומחה רפואי, אני לא יודע להגיד מה יקרה, גל שני, לא גל שני. אני כן יודע פחות או יותר מה שאנחנו רואים בשטח. ואני לא ראיתי דרך אגב בבני ברק איזושהי התרופפות. הסיפור הזה של הרבנים הוא סיפור סופר מגה משמעותי, אני לא יודע כמה אפשר לגעת בו עכשיו, כי הוא באמת גם צריך להבין את נבחי החצר של הרב קניאסקי, אל מול החצר של הרב גרשון אדלשטיין, ומי מנהל את העולם הליטאי וכל מיני דברים כאלה. אבל יש מצב שהרב קניאסקי... לא רוצה להשתמש במונחים שאולי לא מתאימים למגזר, אבל איבד את עולמו בהנחיות שלו, שהוא אמר להמשיך ללמוד? תלוי את מי אתה שואל. תלוי את מי אתה שואל. אם אתה שואל את האדם החרדי להגיד משהו שהוא לא הרב קניאבסקי קדוש, הוא לא יכול. ברור. נמשיך. זה לא משהו בשיח של החרדי, הרב קניאבסקי דה, אנחנו לא מאמינים בו. זה לא עובד ככה. ברור. שמיים והכל בדושת שמיים, והוא אדם קדוש. אבל הרב אדלשטיין תופס פה את המקום של הבחורה. הוא אומר אמירה, אני לא יודע ברמת היוקרה הציבורית מי תופס מה, אבל זה פחות משנה. תשמעו, בסוף, יש התחושה הכללית בציבור הכללי, תמיד מעבירה אחר כך לציבור החרדי. זה בכלל לא סיפור של הציבור החרדי. נכון, וזה ממש מעצבן גם. ואיך אנחנו, ברשותך מילה אחרונה, איך אנחנו עוברים ממצב של סגר, כמו שעברנו אותו קשה, איך אנחנו עוברים לחיים של שגרה, או לחיות ביחד עם הקורונה, איך אנחנו באמת שומרים על זהירות מאוד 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 גדולה, כדי לא לקרות מ... אני חייבת להגיד משהו על הסיפור של החרדים. אי אפשר פעם אחר פעם לזהות את הקורונה רק עם החרדים. לא, ברור. זה בלתי נסבל, כולל ההפגנה, ההפגנה הגדולה בכיכר רבין, שהיא הפרה בוטה של כללים הבריאותיים. עוד פרות, עוד פייק של החרדים. الفرق الخاصة 101 تابع للأمن الوطني في المناطق في إن شاء الله يا رب يوم من الأيام يقطعوا للقدس טוב, זה כוחות של הרשות הפלסטינית במזרח ירושלים, בכפר עקב לדעתי, שישראל לא נכנסת לשם, ובסוף לתוך הוואקום הזה נכנסים בחסות הקורונה, נכנסים השוטרים של הרשות הפלסטינית. בעיניי זה בושה וחרפה, ואני חושבת ש... אבל אין ריבונות? מה, אמרתם שיש ריבונות, לא? ג'וש, התעוררת. מה קרה? הנפתם דגל, חגגתם שימה לבית הלבן, מה קורה? בכל היישובים במזרח ירושלים צריכה להיכנס משטרת ישראל, צריך לאכוף... אבל צריך להגיד זה מעבר לגדר, באמת לא נכנסת של משטרה. אבל מאוד, צריך לאכוף את החוק באופן קבוע, גם בימי קורונה, צריך לאכוף את ההגבלות, צריך לעשות כל מה שצריך לעשות, כי שוב, בסופו של דבר, האנשים האלה יגיעו אחר כך לבתי חולים בתוך מדינת ישראל. זאת אומרת, המחיר הבריאותי יהיה מחיר בריאותי של כולם, ולכן בעיניי זה חייב להיות מטופל על ידי ממשלת ישראל. תראה, זה מדהים מה שקורה פה.
כשאין שם משטרה, אומרים למה אין שם משטרה, למה הפשיעה חוגגת, נכנסת משטרה פלסטינית, בעידן של קורונה, לא באו עכשיו לחקור פשעים, לא באו עכשיו להקים שם ממשלה. סליחה, גם בשטחי בי אסור להם להסתובב. גם בשטחי בי, עזוב אותך מזרח ירושלים, אסור להם. באו לשמור על הסגר, שאנשים לא יצאו מהבתים. גם זרע לך? בוודאי. מה את רוצה? ברור. מה זאת אומרת? אולי שתצח אותם במשמור על החרדים עכשיו בבני אדם. אני יודע שהחלום של לימור זה שגם ברמלה יהיה הצבא ונקים שם מדינה. שכן, שבשטחי מדינת ישראל, מדינת ישראל נשמור. אוקיי, שלזינגר, בבקשה. עוד מעט זה יקרה עם מחלת הריבונות. עוד מעט, אני מחכה. גם שם נשלוט. אל תדאג. שלזינגר, אני רואה את התפקודית שלך. את יודעת מה יקרה עוד חודש? תנו לבן אדם להשלים מילה. ביבי לא יעביר, הוא לא יעביר ריבונות. כי הוא אין לו עומק. זה לא יקרה. גם תעשו לבג"ץ. זה לא יקרה. תודה, כן. אני מודה שהסוגיה הזאת של השכונות במזרח ירושלים, השכונות הערביות, מעלות בי שאלות וספקות. סליחה מצופנו הימנים שבעניין הזה, אבל אני לא יודע כמה אחיזה של ציונות ואחיזה בירושלים יש באחיזה בבית חנינה. אני לא יודע, כולל המחנות... זה גם מה שליברמן אומר. אני, עוד פעם, אני לא מספיק מגובש בדעתי, אני לא מכיר מספיק את השטח, אבל אני עוד לא מבין, זאת אומרת, יש מלא שכונות כאלה, זה לא מפתיע לראות שם את השוטרים הפלסטינים, לא יודע, זה מעלה בי מחשבה לגבי, אני לא רוצה להגיד לגבי חלוקת ירושלים, כי זה תמיד נשמע משהו מאוד בומבסטי, אבל okay. אני מודד התלבטויות כמה בית חנינה, צפפה וכל המפאים שם, הם באמת שכונות שמגיע להם דרכון ישראלי. אוקיי, okay, תודה, נמשיך הלאה. תודה רבותיי, נמשיך. מי צייץ? בצלאל סמוטריץ', פסק דין הזוי, חמור ומקומם, שמחייב אדם שומר תורה ומצוות לפעול בניגוד לאמונתו בעסק הפרטי שלו. לפני שאני ממשיך את הציטוט של הציוץ הזה, אני רק אסביר שבית המשפט דן בסיפור שהיה לפני כמה שנים, יש מצב שאתם זוכרים אותו. השלום בבאר שבע. בבאר שבע, ארגון של להט"בים רצה לפרסם איזשהו אירוע, ובעל עסק בית דפוס אמר, אני לא מדפיס את הניירות האלה. תראו לי בבקשה את המשך הציוץ שכותב בצלאל, כפייה חילונית קשה, פסק הדין מבוסס על פרשנות מעוותת של החוק, ונראה שאין מנוס מלתקן את חוק איסור אפליה ולקבוע במפורשות את הזכות הטריוויאלית של הציבור הדתי לפעול על פי אמונתו במרחב הפרטי שלו. שלזינגר, נתחיל איתך הפעם. מה אתה אומר? תראו, זה לא עסק פרטי. שמירת תורה במדינה יהודית זה לא עסק פרטי. יש, זה חלק מהעניין הזה של ההידרדרות עם השנים, שכל מה שמריח טיפ-טיפה אביס על היהדות, גורם פה לאיזושהי מאומה ויותר ישראל דמוקרטית. אני בצלאל, בסוף, ברמה הלאומית, חייבים שישאר פה איזו חתיכת קטנה של זהות יהודית, וזה חלק מזה. אוקיי. לימור. אני הולכת פה דווקא כן על הסיפור הפרטי. אני חושבת שזה נשמע לי אבסורד שאפשר לחייב עסק פרטי לעשות משהו בניגוד לרצונו בגלל שהוא לא הסכים להדפיס. בואו ניקח דוגמה הפוכה. אתם זוכרים את השלט שהיה בתל אביב עם מי זה היה? עם אבו מאזן נכנע לצהל שמנצח? תחשבו שעכשיו היו לוקחים בית דפוס שמאלני ומכריחים אותו להדפיס את השלט הזה. תמיד זה הרי בא בבומרנג לשמאל. ולתלות אותו בתל אביב. תמיד זה בא אליהם בבומרנג. אז לא רק שלא הדפיסו אותו, אז בסוף זה בא אליהם. הכריחו, העירייה הכריחה אותם להוריד את השלט. אז הסבלנות פה היא תמיד מצד אחד, והכפייה פה היא תמיד מצד אחד. ולכן אני חושבת שבמקרה הזה לא נכון היה להתערב. כרגיל הבחיינות מדברת. לא, הבחיינות היא שלכם. מה הקשר בחיינות? זה בחיינות. ג'וש, בא בעל עסק אומר, אני באמונה שלי לא יכול להדפיס כזה דבר. הרי זה יגיע בבומרנג לשמאל. זה תמיד מגיע בבומרנג. אתם קראתם פסק הדין? אתה קראת? אתה תדפיס כאן, אתה יודע? נו, אז בוא תספר לנו. רגע, אני אגיד לך, קודם כל, אני מודה שלא נוח לי באופן אישי עם השורה התחתונה של פסק הדין. אבל זה החוק. החוק לא מאפשר גם לעסקים פרטיים להפלות אדם על רקע המיניות שלו. רגע, אז למה עיריית תל אביב הורידה את השלט שראו את אבו מאזן על הברכיים? היא צודקת. הדוקטור צודקת. אבל גם שם אמרתי, אני בעד לפרסם, תנו לכולם לפרסם, אתם זוכרים את זה. אני אגיד לך מה מפריע לי פה. קודם כל זה החוק, דבר ראשון. מה שמפריע לי פה זה הסכום האדיר שפסקו נגדו. מדובר בבית עסק קטן מסך הכל, שאגב קוראים לו צבעי הקשת, שזה קצת אבסורדי, שדווקא המקום הזה לא הסכים להכניס דברים של הקהילה הלהט"בית, אבל הגובה הפסק הדין הוא חמור מדי. כמה? 50,000 שקל נתנו פה. צריך לתת קנס, אני יודע מה, הפסיקה, 5,000 שקל, 10,000 שקל, אבל אתה נותן קנס על מישהו שסירב להדפיס, זה לא שהוא כבר הדפיס, אין לו נזק, הנזק כאן הוא לא גדול. צריך לתת אמירה מבית המשפט, אבל לתת 50,000 שקל לדבר כזה, זה מוגזם. טוב, בואו נמשיך, רבותיי, קדימה, יאללה, תקתק. קדימה, תנו לנו את זה.
מי מתחיל? ליבור. כשארגוני השמאל מפצירים בבגץ להתערב בהקמתה של ממשלה ובעצם למנוע הקמת ממשלה במדינת ישראל הראשונה בהיסטוריה, כדאי שאנשים יזכרו דבר אחד. אלה שלא רצו לקבל את נתניהו כראש ממשלה לחצי שנה בבחירות הקודמות, קיבלו אותו הפעם לשנה וחצי. ואלה שלא ירצו לראות אותו עכשיו שנה וחצי ראש ממשלה, יקבלו אותו בבחירות הבאות לארבע שנים ברציפות. בהצלחה. תודה. כי אני רוצה לדבר על ההפקרה פעם נוספת, או פעם מי יודע כמה, של מערכת הבריאות. הייתה לנו כאן הזדמנות מדהימה למנות שר בריאות שגם מבין בבריאות, שמאמין במדע, אבל שוב נכנו ללחץ הפוליטי ונתנו לליצמן לנהל את מערכת הבריאות שלנו. לא למדנו את הלקח, מגפה, זה לא מספיק לנו? שלז. הוא, זה יום השואה ועבר היום איזשהו סרטון מזעזע על יהודי שהולך ברחובות שכונה יהודית, ופתאום באים חבורה של שוטרים ומעיפים אותו פשוט על הרצפה בצורה דרמטית. הייתי בטוח שזה סרטון מגרמניה מלפני 60 או 70 שנה. לא, לא. שזה סרטון מהימים האלה, משכונת מאה שערים, שבהם רואים חבורה של שוטרים, אני לא רוצה להשתמש במילה קלגסים, עוברים ופשוט זורקים יהודי על הרצפה וממשיכים ללכת. תמונות שבאמת מזכירות את התקופות הכי אפלות, ואתם יודעים למה זה, כי נגד הדוסים okay. כן, טוב, לפני סיום, אני אגיד שהיינו צריכים להראות את הסרטון, פשוט אין לנו זמן, אנחנו צריכים לסיים. אבל אני לא יודע מה היה שם לפני. וגם עוד פה זילות, מה היה שם לפני? שום דבר. מה זאת אומרת? הוא פשוט הלך לתומו. מה זה משנה, ינון? הוא פשוט הלך, הוא פשוט... אולי הוא זרק אבנים, אני לא יודע. אתה לא זורק את האדם על הרצפה. האיש הזה הוא עורך דין, אגב, הוא סתם הלך שם ועשו לו את זה? סתם הלך, הייתה הפגנה במקום... אתה רוצה להגיד לי שסתם הולך בן אדם ודוחפים אותו ככה על זה? ככה, אבל שלזינגר, עם כל הכבוד, אנחנו אחרי יום השואה, אין שום מקום להשוות בין האירוע הזה לשואה. אין ממש... אפרופו מה שאמרנו, די עם שימוש יתר. אני מזכיר שבכל... צריך להפסיק עם שימוש יתר בנאצים בשואה. לא, זה אירוע, זה אירוע... אני לא, אני מזכיר שהשוואה לנאצים היא תמיד מוגזמת. היא תמיד מוגזמת. זה לא המקום. טוב, יש לנו עוד מה להראות את השירה של החיילים? יאללה, בואו נראה את זה. האמת זה מרגש תמיד, לא יודע, זה שיר חזק, זה שיר מדהים. אני מאמין, יום השואה, חיילים הסדרניקים שבאו לעשות חבילות לזקנים. עם זה פתחנו, עם זה נסיים. מישהו רוצה להגיד עוד איזה מילה? עם ישראל חי. אתה מתנגד לזה? אבל ביבי. ראש ממשלה עם שלושה. יהודה שלזינגר, תודה שהיית איתנו שם בפתח תקווה. איזה פרופיל יש לך, משהו, משהו מדהים. לימור סמימיאן דרש, תודה רבה. ג'וש בריינר, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה לכם שם בבית שהייתם איתנו. אחרינו בועז גולן עם האולפן הפתוח. אנחנו נהיה פה גם מחר בשעה 21:00. ביי, להתראות.